קבוצת אוסישקין כפר סבא משחקת כדורשת כבר 7 שנים. הן מתחרות מדי שנה על תואר אלופת האלופות של ליגת מאמנת. התחלנו כחוג של נשים אימהות, וראיתי מה החוג הזה עושה, מה המשחק עושה לי, מה החברות עם הבנות האחרות עושה לי, מה זה שהבנות באות לעודד אותי עושה לי, והחלטנו להקים את זה כליגה ולא רק כחוג של 20 בנות. את לא צריכה להיות ספורטאית, את לא צריכה ידע מוקדם. ברגע שאת אימא יש לך לגיטימציה לעלות על המגרש וזה נפלא. בכל יישוב שיש ליגת מאמנת, פועלת בו ליגת מאמנת, מכריזים על האלופה. ובטורניר אלופת האלופות הארצי של מאמנת מגיעות כל האלופות של כל יישוב. בכל ליגה האלופה מאותו יישוב מגיעה לגמר. יום אחד הגיעו כמה אמהות ואמרו שהן רוצות לשחק כדורשת. לקחתי את זה בשיא הרצינות ואמרתי אם אני לוקח משהו, לוקח אותו עד הסוף. הקמתי קבוצה לפני 7 שנים שהתחילה לשחק פה בליגה בכפר סבא שנקראת ליגת אמהות כדורשת מאמנת. זאת קבוצת אוסישקין שמשחקת עכשיו בצד השני. ומהשנה הראשונה שהתחלנו להתאמן אנחנו למעשה זוכים כל שנה באליפות ובגביע. לא בגללי, אלא גם בגללי, אבל בעיקר בזכות הקבוצה, הגרעין של השחקניות שהוא פשוט מדהים. יש פה מרקם שאין אותו באף קבוצה שאימנתי בחיי, ואימנתי כבר 60 קבוצות תחרותיות. הבסיס של הרעיון האידיאולוגי שלה היה בעצם להקים איזושהי ליגה ספורטיבית לאימהות שיוכיחו לעולם כולו ובעיקר לילדים של האימהות שלמעשה אפשר לעשות ספורט בלי אלימות. זאת אומרת איזשהו משהו של משהו מאוד הוגן, מאוד ערכי. בסופו של דבר מוכתרת האלופה. נשות הקבוצה אומנם הגיעו במטרה ליהנות ולהשתחרר, אך כמו בכל ענף ספורט, הן מחויבות לשמירה על ספורטיביות ונאמנות לקבוצה. הן מחויבות לבוא לכל האימונים. יש הבנה שאם יש ילד חולה בבית אז היא לא יכולה לבוא, אבל ההבנה הזאת היא ממש קצרת טווח. בעברי שיחקתי כדורעף, הייתי בנבחרת ישראל בכדורעף כמה שנים, וכשילדתי את הילד השלישי שלי באו והתחננו אליי, שמענו שהייתי בכדורעף, תבואו לקבוצה שלנו. ואז באמת 3 שבועות אחרי הלידה הגעתי לקבוצה, ומאז אני מכורה. אנחנו מעט מדי בנות בקבוצה, אז אנחנו כמעט ולא יכולות להיעדר. צריכים לרצות ולהבין את החשיבות. ואחרי שיש את שני הדברים האלה, אז כל המשפחה מתגייסת לטובת העניין. פשוט מקצה לעצמי 2 בשבוע, ואם צריך גם 3. ולקחת לעצמי את הזמן הזה, מגיע לי. התוצאות מדברות בעד עצמן. האימונים הקשים, ההתמדה ושיתוף הפעולה בין אנשים הם אלו שהובילו אותן לגמר. יום חמישי יש מה שנקרא אלופת האלופות. כל אלופה מכל עיר בישראל תגיע ביום חמישי לתיכון בליך ותשחק בסדרת משחקים נגד כל הקבוצות בארץ, והאלופה תוכרז אלופת ישראל בכדורשת של ליגת מאמנת. ואם אנחנו מנצחים, אז תראיינו אותי עוד פעם. כשננצח, אני מבקש לראיין עוד פעם לכולם פה, ותגיד מה הייתה התחושה אחרי הניצחון. ואכן זה קרה. קבוצת אוסישקין זכתה בתואר אלופת מאמנת לשנת 2012. והוכיחה שאם אתן אימהות לילדים, זה המקום לפרוק בו מתחים. אז אם תראו אימא ברחוב, ספרו לה שיש מאמנת קרוב.